יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כהנה, כל ששון וכל שמחה, ונעורים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. אמן. כן, נכון ברכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. Now let's sit down again, and we're going to go around the room, and in any language that you want, wish the best to all God and the creation. Okay? All the best.